סבא תותי. חבר'ה, תעשו לנו הצגה. חולה. הסוללה כבר על הסף, היא כבר הולכת להיגמר עוד שנייה, אז תעשו הצגה מהירה. סבא שלי הוא חמוד ומתוק, סבא שלי הוא עושה לי לצחוק, סבא שלי הוא אחי אחי, אני אוהב אותו ואוהב לעשות ריקודים. זה חמוד. לי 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 לי. תשחקי לשם בחוץ. כן. זה יפה. יש לי גם דודה מאוד חביבה, שוטפת כלים, היא מקצוענית. יש לי דודה נתנה לי היום דייסה, זה היה טעים, טעים מאוד מאוד. איזה מוכשרת. בואו תפתחו את האתרון.